הימים האחרונים אצל אלופת המדינה מכבי תל אביב היו מתוחים מאוד, והיום זה מגיע לשיא. 7 שחקנים, בהם בכירים, נדבקו בקורונה. We know about our preparation is not in the best way. It was a little mess the last 2-3 days. זה קורה 24 שעות לפני המשחק החשוב בפלייאוף העלייה לשלב הבתים של ליגת האלופות נגד רדבול זלצבורג, וסימן שאלה מרחף על קיום המשחק. The main priority is everyone to be healthy. I hope my players and the staff the next days everyone will be again to come back to work again with us. בשבוע שעבר אחרי הניצחון על אלופת בלרוס דינמו ברסט, נודע כי דן גלאזר ששותף במשחק נדבק בקורונה, ככל הנראה כי שעה לצד אחיו תמיר. גלאזר נבדק לפני המשחק, אך התוצאה הייתה שלילית ובמכבי לא ויתרו עליו. פיתון נמצא, זה פיתון כובש, 1-0 למכבי תל אביב. זה הרגע שכנראה הפך לוויראלי תרתי משמע ויתר את החקירה האפידמיולוגית. מכבי תל אביב עולה ביום שישי תוצאות הבדיקות ליתר השחקנים היו שליליות. אתמול חשו כמה מהם לא טוב, ולכן הוחלט על בדיקה נוספת. מיד אחרי אימון הערב בישרו התוצאות כי דור פרץ, יונתן כהן, ניק בלקמן, אנריק סבורית, אבי ריקן ודניאל פרץ נדבקו בנגיף. אין לי בכלל ספק שכל השחקנים נשמעו להוראות, ועשינו את הכל על מנת שהכל יהיה בסדר, ושלא יהיו אנשים חיוביים. לצערנו הרב, אתם יודעים, זה אין פה משהו שאתה לא יכול להתכונן לזה. אתה צריך לעשות את הכי טוב כאילו שאתה יכול לפי ההנחיות, אבל לפעמים זה תופס אותך. ולצערי הרב זה תפס מספר השחקנים ואנשי צוות. הבוקר נערכה בדיקה נוספת ובקבוצה שורר מתח רב לקראת פרסום תוצאותיה הערב. The rules are clear. If we have 13 players, including the goalkeeper, we have to play. That means we have to be ready to play for tomorrow night. לעומת קבוצות אחרות בליגת העל, הפעילות במכבי לא הופסקה למרות מספר רב של חולים, ככל הנראה בשל ההשלכות בזירה האירופית.